بینندگان عزیز، با عرض سلام خدمت تک تک شما عزیزان. امیدوارم حال همتون خوب باشه. شما در هر کجای دنیا که هستید و این برنامه ها را میبینید، آرزوی ما این است که گل لبخندی را به لبهای شما بنشونیم و با همین آرزو از شما عزیزان دعوت میکنم به برنامه مخصوص تلویزیون ما توجه فرمایید. و این بار دوست عزیز، هنرمند خوش صدا، یانیف کوهن. سلام دوست عزیز. سلام عزیزم، چطوری؟ حال چطوره؟ خیلی خوش اومدید. مرسی، خیلی ممنونم. ما چجوری صحبت بکنیم، فارسی یا عبری؟ نزد فارسی، نزد به عبری، چون که فارسی من یکم ضعیف شده، اومده پایین. سخته برام، میتونم به لهجه حرف بزنم ولی چه میگم، اوتسر میلیم ندارم. کم از منت زمان؟ به اופן פורמלי בוא נגיד נכנסתי לזה רק בשנה האחרונה, אבל אני מילדות אוהב לשיר, אוהב להצחיק, אוהב לשמח. לפני שנה ומשהו בערך מהעבודה שלי החלטנו לעשות איזשהו שיר, אני הקדשתי שיר לחבר שלי מהעבודה, ברסי, קוראים לו איציק הקיביון, שבעבודה קוראים לו ארה איסוק, וזה תפס ואפסינו מזה קליפ והפרסים תפסו על זה טרם. אמרתי, יודע מה, בוא נעשה עכשיו שיר חדש שיהיה מוקדש כול כולו לעדה הפרסית, והוצאנו את השיר קלה מאיראן, וזה תפס חזק, והמשכנו עם עוד קליפ ועוד קליפ, ובעזרת השם בקרוב נעשה קליפים נוספים גם כן. אז בואו קודם כל תסביר לי ותגיד גם לצופים בבית, מי אלה שכותבים את המילים, אתה או יש עוד כמה עוזרים מאחורי הקלעים? אוקיי, אז את ארבעת השירים כתבנו והלחנו אחותי לימור ואני, והנה אסלן פרסי עד שני מזה, אסלן. תגובות עד עכשיו וברוך השם מאוד טובות, וזה נותן לי את הכוח להמשיך ולהוציא עוד. הקהל היעד הוא ישראלי או גם וגם? קהל היעד הוא בעיקר, בוא נגיד, הדור השני של הפרסים, בעיקר. זאת אומרת, הפרסים כמוני שנולדו בארץ, שמאוד חשוב לי לחבר אותם. כשאני הייתי ילד, אני מודה שאני די התרחקתי מהמוזיקה הפרסית, מהמנטליות הפרסית, זה לא הכי דיבר אליי. כשהייתי ילד, הייתי אפילו מתנזר מזה. ועם הזמן התחלתי להתחבר, בעיקר דרך הזמר מועין, שהוא הזמר הכי אהוב עליי, התחלתי להתחבר לזה. יש כמוני היום, בגילאים, כשאני הייתי בגיל הזה, כשהייתי ילד, שלא ממש מתחברים לשירים הפרסיים. אני חושב שדרך המוזיקה הזאת, דרך השירים האלה, שהם חצי עבריים, חצי פרסיים, אז אנשים יכולים להתחבר לשורשים שלהם, אז בעיקר לדור השני, אבל גם המבוגרים עושה רושם מאוד אוהבים את זה, גם סתם ישראלים. תגיד, מה אתה עושה בחיי יום-יום? אני עובד כבר קרוב לשבע שנים בחברת ביטוח ישיר, כאיש מכירות, שזה הבית השני שלי, שמה זה באמת, בזכות גם כן מקום העבודה הזה, קיבלתי את המוטיבציה, שמה יצא הקליפ הראשון, הרה עסק, ועוד קליפ קודם שעשיתי בסגנון מרוקאי, ובזכות מקום העבודה הזה אני מרגיש כאילו חופשי לתת חופש ביטוי ליצירה שלי, לאומנות שלי, להומור שלי. יפה. תגיד, אתה נולדת כאן בארץ? נולדתי כאן בארץ. והורים שלך משירז? אבא משירז, אמא מטהרן. את השיגעון, את המוזיקה מן הסתם לקחנו מהצד השירזי. של האבא. כן, מהצד השירזי. אבל מכבד את שני הצדדים, כן. אני שמתי לב שבקליפ, נדמה לי שכל המשפחה שלך מככבים שם, נכון? או שרק חברים? לא, ברוב זה חברים. אני אגיד לך מה, בקליפ תן לי הזדמנות, שיתפנו גם את אימא. גם אח שלי היה, ירון, גם היו כמה בני דודים, אבל הרוב זה חברים. בקליפים, בארבעת הקליפים בכלל, גם אחותי לימור מופיע בקליפ קלה מהירה, אני רוקדת שם. תן לנו עכשיו איזה ככה, מהשרבול, משהו מתוך ה... יום שלישי חורמן סבזי, משהו כזה, לא? אז תן לנו איזה כמה בתים מהבית הזה שהוא גם מצחיק וגם נעים לאוזן. בכבוד. בכבוד. הדודים שלחו לי מאיראן קלה, מנקת הבית, מכבסת ותולה. יום ראשון עושה גונדי, בשלישי חורמן סבזי, יום שלישי עושים קידוש, אחר כך עושה לדוש, ובלילה בזנטוש, שוקרי חודה משאללה, דסה דרנקון, אישאללה. זה, אתה יודע, בראבו, בראבו, אתה יודע, יניב, הבזנטוש הזה, כן, בעייתי. זה בעייתי, נכון? כן. לא מצאתם משפט אחר? תראה, קיבלתי תגובות, בגלל זה אמרתי לך שיותר אנחנו פונים לדור השני, כיוון שהדור הראשון של הפרסים אנחנו יודעים מאוד שמרנית, וגם אבא שלי לא אהב את זה, וכשהוא שמע את זה אמר לי, מה זה, לא יפה, לא לעניין.
ובכל זאת חשבנו, אמרנו, אתה יודע מה, בואי נלך, כאילו, נלך עם אומץ ונראה איך אנשים יגיבו. כן. אבל עושה רושם שזה מה שתפס הכי הרבה את האוזן. זה קצת פרובוקטיבי, אבל אנשים אהבו את זה. והכל בהומור, אתה יודע, סך הכל אנחנו יודע שיודעת לצחוק על עצמה, אנחנו יודע שהתבגרה, יודע עם ביטחון עצמי גבוה, אז אין בעיה, צוחקים, מסתלבטים. בוא, נראה את הקליפ. בכיף. קלה פרסיה, כן? קלה מאיראן. קלה מאיראן. כן. בלים בתפוח את המושב וקונים דוסן עזיז, ערוס איראני. במה בשיט, הונרמנד עזיז, חוש סדה, יניב כהן. פעלן יועדתו נראה. در تاریخ 24-3 عید نوروز، جشن نوروز، امو نوروز، در یک سالن مجلل با این دوست عزیز یعنیف کوهن و بعداً سپرایزهای دیگه هم هست. با ما باشید، فعلا بریم، به اتفاق تماشا بکنیم، عروس از ایران، حکلام ایران، ادمت خود. יניב ג'אן, בעלי. אתה יודע שב-24 לחודש זאת ההופעה שלך. חכה לזה כבר. התחלתי לחרות איקסים על הקיר. אתה יודע, אנחנו לפני שאנחנו עושה את הרעיון כאן, שאלתי אותך את הרווק. נכון. ודווקא ביום הזה, יכול להיות שאתה תמצא קלה פרסייה. אם קוראים לה רוזה, אז בכלל זה מומלץ. מי שראה את הקליפים יודע למה אני מתכוון. אז זהו, אז בתאריך הזה של ה-24 לחודש, יש סיכוי שתמצא את הרוזה. לא רק אני, אני מקווה. בעבר אני זוכר, בדיסקו פרסי, לפני שנים שהייתי יוצא, הרבה יוצא להכיר שם בחורות מהעדה, וזה ערב מתאים להיכרויות. אז לא רק אני, אני מקווה שכולם, כל הצעירים שיגיעו, שיצאו משם גם עם אהבות, אינשאללה. יפה, אינשאללה, אינשאללה. מה מונטזר, שומעת סימדוסן? מורה טענה נעזר, יא. חוב, יניב ג'אן, איפה אתה גר? פתח תקווה. פתח תקווה, יש הרבה איראנים שם, אתה יודע. לא כמו עיר הבירה שלנו חולון, אבל כן, לא חסר, גם בפתח תקווה יש לו מיד. גם שר גם נטו גם בעברית? או שרק פרסית? עברית, ערבית, טורקית, מה שאתה רוצה. כן, הרבה שפות? כן, שפות מזרחיות. מה אתה אומר, גם טורקית? גם טורקית. יפה, יש משפטים בטורקית, אתה יכול לשתף אותנו? תראה, את המשמעות, אין לי מושג מה אני שואל. אתה לא יודע מה אתה שואל. לא יודע מה אני שואל. מה למשל? אברהים טטליסס, אני מכיר אולי 80% מהשירים שלו. פרדי טייפור, אני מאוד אוהב את השירים שלו. תן לנו איזה קטע מהשירים של אברהים, ככה משהו יפה, כן? אני אנסה. זה לא זה? מווי מווי מסמאווי, גזלרי וונצ'וק מווי, בירגר דמושו קונדום, מוגלם קימין יארי. מווי מווי מסמאווי, גזלרי וונצ'וק מווי, בירגר דמושו קונדום, מוגלם קימין יארי. آفرین آفرین برابو. بله دوستان عزیز، قبل از اینکه من از یعنیو عزیز تشکر بکنم و شما رو به خدای بزرگ سپارم، جا دارم که دوباره یادآوری بکنم. در تاریخ 24/3 یعنیو عزیز با شما عزیزان و با رانی جون، دی جی رانی امرانی و بقیه دوستان یک شب پرخاطره و خاطر انگیز به قول خانم شهناز تهرانی، حاجی فیروز سال یه روزه همچین فرصتی و همچین مراسمی و همچین جشنی را از دست ندید. ما را تنها نذارید. یعنی جان، بله. مرسی عزیز دلم. مرسی جون. موفق باشید. گم لخول اتصافیم بابایت. شیه لخم کل تو و تبو و نسمخ لیرود اتخم با 24 بمرد به موعدون ایف به تل اویف. کلخم مزمنیم. بریم به اتفاق تماشا بکنیم آقای اسحاق. آقای اسحاق؟ آقای اسحاق. بله. آقای اسحاق بریم تماشا بکنیم؟ یالا. ای بابا. استرفای لنو لیمور کوهن. اخوتو של יניב כהן, שבעצם היא הרוח החיה מאחורי כל הקליפים האלה של יניב. לימור, שלום. שלום, שלום. תגידי, מאיפה הכישרון הזה לכתוב את כל מה שכתבתם על השירים היפים האלה של יניב? האמת היא שאנחנו, אני למעשה, כבר מגיל קטן ממש כותבת, וגם מלחינה, אבל אתה יודע, תמיד זה היה ככה למגירה, ואף אחד לא ראה את השירים שלי ולא כלום.
ולמעשה הרעיון להוציא שירים לאור הגיע מיניב, וככה ישבנו ביחד על הספה בסלון ואמרנו, טוב, ואין כמו אישה פרסייה, התחלנו לכתוב כמה מילים ויצא מזה להיט. יפה. כן, ומשם כבר התקדמנו, והגיע למה שהגיע. אני שמתי לב שאת בעצמך גם מככבת בכמה קליפים. כן. וגם אימא שלך. נכון. ומה הרעיון מאחורי זה? רצינו ככה משהו קרוב, אתה יודע, רציתי גם להיות שותפה על הקליפ. אני זו שמלהקת את השחקנים, את המשתתפים, וחשבתי על רקדנית, ואמרתי, טוב, אני רקדנית. אז ליהקתי את עצמי על הדרך. יפה. ואת אימא גם, היא מאוד רצתה לבוא ולהשתתף ולראות איך עשה צילומים והכל, ותן לי הזדמנות גם די-ג'י רני אמרני הופיע, ושנה סטהרני כחווה שם. אז היא מאוד רצתה לבוא ולהיות איתם, והיה ממש כיף. זה גם יותר כיף שכולם במשפחה, אתה יודע, אתה מכיר את כולם, זה ממש נחמד. אני שמתי לב שאת בכלל לא מדברת פרסית. בכלל לא. אבל את מבינה. מבינה קצת. ואת כל מה שאת כתבת, את גם כתבת במילים בפרסית, או שהרוב עברית? כן, האמת שיניב יותר כתב את הקטעים הפרסיים, אבל נגיד מילה כמו בזנטוש ידעתי עוד לפני. יפה, אהבתי את זה. יש מילים שאנחנו יודעים לפני. יפה מאוד. מבלי לדעת פרסית. אוקיי. אז לימור, כל הכבוד לך. תודה רבה לך. את בטח גם רוצה להיות זמרת, לא? אני ככה בינתיים מלווה את יניב. אני באינבר אדלום. אינבר אדלום? זה אני. את יכולה לעשות לנו את זה עכשיו כמו שאת עושה את זה בקליפ? אתה רוצה? אם אתה ממש מתעקש, אני אעשה. אנחנו נשמח. אבל צריך שמישהו יענה לי ופעינה. אני פה, אני פה. איפה את בכורה עולמית, לימור כהן? אינבר אדלו. אופיינה. אינבר אדלו. אופיינה. בואי קמרה. אופיינה. זירה דלקה. אופיינה. בואי, בואי. אלא בואי, בואי. אופרין, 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 אופרין. לימור ג'אן, תודה רבה לך. תודה לך. חודה אפס. נתראות. ידותו נארי. מוברק. נורו. בומו בשיט. זרני ג'אן דמת גאה. חברים יקרים, לא לשכוח, אני מזמין אתכם ב-24 למרץ למועדון איב בתל אביב, לערב פרסי, איתי עם די-ג'י רני אמרני, יהיה שמח, יהיה כיף, בואו כולכם, סלן אום או באורק בשי. טלפון תמוס, סף פנג'ו דו, דו שסדו סיוסה, הישסדו נבדו דו. כהן מזמינה אתכם ב-24 לשלישי לדיסקו פרסי משגע במועדון האיב בתל אביב. סלנו מבורק. סלו.